אוקיי, בואו נדבר על עדכון מושלם שקליקאפ הוציאו שמאפשר לנו היום ליצור אוטומציות הרבה יותר מדויקות והרבה יותר חכמות מכל מה שהיה אפשר לעשות עד היום. עד היום, כשהיינו רוצים לעשות אוטומציה, היינו צריכים לבחור לוקיישן, מיקום, אם זה רשימה, אם זה תיקייה או אם זה ספייס, ושם להגדיר כללים לאוטומציה, מה יפעיל את האוטומציה ומה יכבה את האוטומציה. וכפי שאתם בטח יודעים, כל אוטומציה שהיינו מגדירים, הייתה חלה על כל המיקום בהיררכיה שבו אנחנו נמצאים. כלומר, אם היינו נמצאים בתוך רשימה מסוימת, אז האוטומציה הייתה חלה על כל הרשימה. כל משימה בתוך הרשימה הזו שהייתה עומדת בפרמטרים שהגדרנו לאוטומציה, הייתה מופעלת עליה האוטומציה. זאת אומרת שאם יש לי עכשיו רשימה עם 20 פריטים, והגדרתי אוטומציה שברגע שאני מעביר את הסטטוס מלביצוע לבוצע, אז אני רוצה שתוסיף לי קומנט, אז כל משימה בתוך הרשימה הזו שהייתה מקבלת את השינוי הזה בסטטוס, היה מתבצע אוטומציה, והיה נרשם לי הערה. עכשיו, קליקאפ סוף סוף הוסיפו אפשרות פנטסטית שמאפשרת לי להכיל את האוטומציה רק על משימות ספציפיות. ברמה שאני יכול לבחור אם מופיע מילה מסוימת בשם של המשימה, וככה אני יכול או לבחור משימות מאוד ספציפיות שעומדות בקריטריונים מסוימים, או לבחור ממש משימה אחת ספציפית שעומדת בקריטריונים שלי ושרק עליה אני רוצה שהאוטומציה הזאת תחול. בואו נראה איך זה עובד. אני נמצא פה בתוך רשימה שיש בה שני משימות שמכילות את המילה להתקשר. בואו נפעיל רגע אוטומציה, create automation, ניצור אוטומציה חדשה, ואנחנו נגדיר שמתי שהסטטוס משתנה לביצוע לבוצע, ועכשיו אנחנו נוסיף add condition, זאת אומרת להוסיף עוד תנאי מתי אני רוצה שהאוטומציה הזאת תחול. לא מספיק שבתוך הרשימה הזו אני אעביר משימה לביצוע לסטטוס של בוצע, אלא גם task name contains, שימו לב, שם המשימה מכיל, אני יכול לעשות מכיל, אני יכול לעשות אינו מכיל, אני יכול לעשות שווה או אינו שווה, או אני יכול להשתמש פחות או יותר לתת לו איזשהו כיוון כללי של סוגי מילים, של נושאים, ולבקש ממנו פשוט לכלול את כל המשימות שעומדים בקריטריון הזה, אבל בואו נלך למכיל ונגיד לו ככה. כל משימה שמכילה את המילה להתקשר, אז אני רוצה שהוא יוסיף לי הערה, שיוסיף לי קומנט, שבקומנט יהיה כתוב, דיברנו על בלה בלה בלה, ו-create. שימו לב מה יצרנו. יצרנו אוטומציה שאומרת ככה, משימה או תת משימה שהחלפתי לה את הסטטוס מלביצוע אל בוצע, ועומדת בקריטריון הנוסף הזה שאומר שהמשימה הזו מכילה את המילה להתקשר, אז יתווסף לה קומנט של מה שאני אחליט. save, האוטומציה מופעלת, ועכשיו בואו נראה את זה בפעולה. אם אני אלך למשימה הזו ואני אסמן אותה כבוצעה, לא יקרה שום דבר, כי אין פה את המילה להתקשר. אבל אם אני אלך למשימה הזו ואסמן אותה כבוצעה, שימו לב איך מתווסף לי עכשיו, בום, 1, יש לי כאן קומנט. דיברנו על, בעצם ברגע שהגדרתי לו את הסטטוס, התווספה לי האוטומציה בוצעה והתווסף לי קומנט שדיברנו על 3 נקודות. זה בעצם מאפשר לנו לקחת את האוטומציות כמה וכמה צעדים קדימה, ולהפעיל אותם רק בנסיבות מאוד מאוד מסוימות שאותם אנחנו נגדיר בתוך הרשימה הספציפית שבה אנחנו נמצאים. אז אם נהניתם מהחידוש הזה בקליקאפ ואתם חושבים שהוא יוכל לשמש אתכם, תנו בלייק, ואם אתם מכירים עוד מישהו שזה יעזור לו, כמובן תשתפו.